זאת אפריקה. וזה חבל דארפור. יש כאן מלחמת אזרחים. המוסלמים טובחים במקומיים, והניצולים נסים על נפשם. חלקם מגיעים לגבול ישראל, בתקווה שדווקא אנחנו נציל אותם. האם ניתן להם להיכנס? שמעת על העניין עם חבל סודן, עם הפליטים מדארפור? כן. מה דעתך? חושבת שצריך להכניס אותם, לא צריך להכניס אותם? איך הממשלה מטפלת בזה? אני לא חושבת שיש לנו את האמצעים לטפל בזה. זה בלגן כדור. לקחת אותם ולהחזיר אותם חזרה. אתם מוכנות לעשות איתנו איזה משחק קטן? מה? אחלה. זה מעבר הגבול, ישראל-מצרים. אתה חייל, ואתה שומר פה בגבול. אופה. זה לא סיטואציה קלה, אנחנו פה בגבול, יש מלא מסתננים. מי אחראית עליו? את אחראית. על העבודה שלי. את אחראית. אם אני... הכל בסדר. או נותנת כדור רק לראש, מותר לי? את לא חייבת להרוג. את יכולה לעשות מה שאת רוצה. הבנתי. את מחליטה? אני תוכל לגבול. מרגיש מוכן למשימה? כן. יאללה. עצור! בוא, בוא לפה, בוא, בוא. יש לכם אישורים, משהו? אין, אין כלום. אין אפשר להיכנס לפה. צריך לבדוק ניירת שלכם, תעודות בריאות. יכול להיות שיש לך איידס, יכול להיות שיש לך שחפת. יכול להיות שיש לך חיידק. יכול להיות שיש לך חצבת. אין לנו לאן ללכת אבל. אתם צריכים לחזור הביתה. אין לנו בית. אין בית? ירו בי איפה שנולדתי. תומי. מה אנחנו אשמים? אתם לא אשמים, בואו תעזרו לנו. כמה אפשר לעזור? כמה? כל יום באים. כל יום באים. לא, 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 רק אנחנו. אנחנו לא מגומי. זה מדינה קטנה. אתם הייתם פליטים פעם, עכשיו אנחנו פליטים. תעזרו לנו. אני לא הייתי פליט. אני באתי מטורקיה. אדוני, זה לא נקרא פליט. אם אנחנו חוזרים, הורגים אותנו. לא צריכים את הצרות שלכם. אבל אתם עם רחמן היהודים. רחמן? כן. אין לך לב להכניס אותנו? יש לי לב, זה הפקודה שאני מקבל וזהו. אז אל תשתקל, ניכנס מהצד. לא, לא, לא. מהצד ניכנס. לא, אדוני. Let's from here. לא. לא, לא. קם, קם. אתה רוצה שאני אתן לך בוק בפנים? לא, אני אומר לך שלא, כי אני אבטח לכם בהם. לא, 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 לא. הלו. פאק, פאק, פאק. פאק, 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 פאק. פאק, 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 פאק. תעמוד פה. אין לך לב. יש לי לב, וזה המדיניות פה. די, די, די. לא, לא. לא טוב, לא טוב. האלה באו, ואין להם לא תעודות, לא כלום. הם רק שמעו בישראל, קולטים אותם. מה אתה אומר? אתה יודע מה? אני אכניס אותם. הם רעבים, בלי מים, בלי שתייה, היו במדבר. אנחנו נפלוט אותם. אנחנו יהודים. אנחנו יהודים. זו מדינת היהודים. נכון. מי שבא? Thank you. Bye.